אהלן, כאן גל וניתי, אנחנו מחברת FitTLV, מתמחים בימי לייפסטייל לחברות. המטרה שלנו היא להעניק לכם ולעובדי החברה חוויה ספורטיבית, בריאותית ומגבשת, בלתי נשכחת. אז מה כולל יום הלייפסטייל? יום הלייפסטייל כולל מגוון פעילויות ספורט שונות ומגוונות. זה יכול להיות אימון כושר קבוצתי, פילאטיס, קיקבוקס, זומבה ועוד. כל מה שאתם צריכים לעשות הוא פשוט לבחור. רגע, זה לא הסוף. ניתן לשלב גם הרצאה בנושא לייפסטייל ואורח חיים בריא, קייטרינג בריאותי עם שף מקצועי, ולסיכום, נקנח במסאז' מפנק. אז חברים, אם אתם רוצים לקבל עוד אינפורמציה, עוד פרטים, כל מה שעליכם לעשות הוא להשאיר את הפרטים שלכם ממש כאן למטה, ואנחנו נחזור אליכם בהקדם. אז נתראה בקרוב, חברים.